מאוחר יותר. עכשיו אדר פאר במרכז המגרש, ג'ונסון וניבו, שני אנשים גבוהים וחזקים בצבע או בלוגו. יאללה, מתחילים. כדור ראשון, כדור אלעד, כדור בוקר, לא בכל המשחקים פותח בחמישייה, גם לא אצל מנטי, אבל מאבד כבר כדור ודי ברטולומיאו בלייפ קליל. 2-0 תל אביב. כרגיל, לאורך כל הקריירה שלו, 100% או יותר מ-100% אינטנסיביות, די ברטולומיאו, זה בא לידי ביטוי במהלך הראשון במשחק כמובן. כן, צפה בקלות את ה... מסירה עצלה. כן, משהו אנדוף כזה מוזר. והנה זיס. עוד אחד שלא פתח את העונה קשיר, ולאט לאט חוזר לעניינים, והנה שוב, מסירה עצלה, בולדווין משתלט באזור קו החצי, די ברטולומיאו פנוי לשלשה. לא מדויק. מה רוצה אדר פאר? שעון. אוקיי. אנחנו שמים במבחן גם את כמות הקהל בשעה מוקדמת שכזו, על רקע הלאפ הזה של די ברטולומיאו. אנשים עוד באים ועוד יבואו, כי כאמור רק עכשיו מסיימים לעבוד ומסיימים, אתה יודע, להיתקע בפקקים. אז אנחנו נדבר על כמות קהל במחצית השנייה. סטואר, כבר מרים שלשה. איזה ג'אמפ שוט יש לו. גם השלשה שלו הולכת החוצה. די ברטולומיאו. סורקין בתוך הצבע, מעדיף את ווב, שמעדיף את די ברטולומיאו לעוד מבט פנוי, והוא לא יחטיא הרבה כאלה. קודם כל, גם הזריקה הקודמת הייתה זריקה טובה. הכל מתחיל מזה שמוסרים את הכדור פנימה לסורקין עם שחקן נמוך עליו, ממנו, סליחה. קצת תקועה בהתקפה הזאת אלעד, הנה ג'ונסון. שמע, לבחור הזה יש רזומה מרשים. קודם כל, הוא פה מ-35. שנית, עבר בקבוצות כולל קבוצות יורוליג, ושהה שם לא מעט שנים. יש לו שנה אחת בבוסטון סלטיקס ב-NBA. ראינו כבר את הכלייה הנקייה שלו מחצי מרחק. בגיל הזה לא אוהבים מאבקים בתוך הצבע. מעדיפים זריקה מבחוץ. עלה את הזריקה הראשונה שלו, עכשיו יש לו עוד אחת. נחסם על ידי ניבו שרץ קדימה. בולדווין רואה אותו, אבל לא מוסר לו, מעדיף את די ברטולומיאו. עם הקרוס אובר. שוב, תראה איזו חסימה מסדר לו סורקין, ואמרנו, די ברטולומיאו לא יחביא הרבה כאלה. ימשיכו ללכת מתחת לחסימה, אז יחדשו פעם אחר פעם. 8-2 לדי ברטולומיאו. כל השמונה שלו. שתי שלשות וחטיפה, ולאפ. והוא מתקרב מרחק נקודה לממוצע העונתי שלו, בינתיים אלייג'ה סטיוארט מחטיא כבר פעמיים. זריקות שהוא צריך להודות על האמת, קולע בדרך כלל. עוד שלשה של מכבי, גם היא נכנסת, פסק זמן של אלעד. עוד לא התחלנו, 11-2. 3-4 מחוץ לקשת מכבי תל אביב. כן, ומלבד השלשה האחרונה של די ברטולומיאו, כל השלשות שגם נזרקו, היו אחרי קצב משחק מהיר. כנסו למתחם ישראל חזקה, גאווה ישראל. די ברטולומיאו, הנה השלשה הראשונה שלו. אחר כך הייתה לו עוד שלשה, הנה אנחנו רואים את בוקר פה הולך מתחת לחסימה, פעם אחת, פעם שנייה, ונענש ראית בשלשה. ראית אבל איך סורקין לקח את שני המגינים. ועוד צל היה לו, נכון? כן, חטיפה. היה לו חטיפה ראשונה במשחק ושתי נקודות. 44% וקצת מחוץ לקשת לפני המשחק הזה, זה כבר עלה בטיפה אחרי שתי שלשות בשלושה ניסיונות. אנחנו איתך שני התתקון על אלעד, איך היא חוזרת בפסק הזמן? אז קודם כל, אוריה מזרחי הרגיש את השחקנים שלו שאחד רגע לעצור ולהסביר את הדברים מחדש. אנחנו לא מחליפים בהגנה, כל אחד חייב להתעקש להגיע לשחקן שלו. בהתקפה הוא אומר, אם אתם רוצים שמשהו יקרה, תקראו לזה, תחפשו את המגע ותזיזו את הכדור. תודה, צריך להגיד מילה גם לווב, שמתחיל להרים את הרמה שלו, את רמת הקליעה שלו ואת האחוזים ממרחק בתקופה האחרונה, וזה ג'ונסון. אפשר כבר לראות, כן, אבל את האיכויות שלו. רץ את המגרש, לא נבהל. והנה אלעד חוטפת ויוצאת קדימה. האם אשכנזי?
כן, ראינו שתי פעולות טובות בהגנה של אלעד, בשתיהן הייתה התערבות של עמית זיז, מכירים אותו עוד מפעולות הגנה טובות שלו, עוד מנבחרת העתודה, הנה זאת הפעולה הראשונה, להתקפה המתפרצת, ואחר כך הייתה עוד אחת. דיברת על אומר, כדור הולך ברחוק לסורקין, עוד אחד שמרים איזה שלושה או שתיים פר מחצית, פה הלך הכדור למכבי תל אביב, הלך. סטיוארט, יש לו מצד ימין את בוקר, חכה לכולם שהצטרפו, לכולם קוראים ג'ונסון. פנימה לזיס. מוצא את אשכנזי חופשי לשלוש. לא טוב. בולדווין, פנימה לניבו. כדור אחד. חתים ממטר. ג'ונסון לפחות בסנטימטרים. לא נופל מניבו. הוא גם לא קופץ כי הוא כל כך גבוה. כן. גבוה זה 2.06, 2.07. הנה הכדור אצלו עכשיו. בוקר, 8 על שעון ההתקפה. מזרחי כבר רוצה שהעסק ירוץ. העסק מגיע בסופו של דבר לאשכנזי. בסוף שעון מישהו צריך לזרוק. הנה הזריקה בזמן של סטיוארט. בחוץ. סורקין משתלט. תרף מחצית מהרבע הראשון מאחורינו, דיברטולומיאו קצר. ריבאונד סורקין, פשוט מלקט יותר מהר מכולם. בולדווין. סורקין, מול זיס, גבוה וחזק ממנו, מכניס אותו לתוך הצבע, העזרה באה, הוא מוצא שחקן פנוי, זה וואב. קצר. כן, היה שם דיברטולומיאו פנוי לעוד מסירה לפינה. ארבע נקודות בחמש דקות וחצי, זה לא משהו מבחינת אלעד, אם היא רוצה פה לעשות משחק, היא חייבת להתחיל לעשות דברים כאלה. כן, ואתה יודע, בוקר, דיברנו עליו בתחילת המשחק, יש לו את היכולת, משהו שם, משהו מנטלי עובר על השחקן הזה, וחבל. יש לו את היכולת כמובן, כמו שראינו, לקחת שחקן גבוה ממנו, ולא רק שחקן גבוה ממנו. ראינו את בולדווין, זה סוחט עבירה, לא שיחק נגד הפועל אלעד. נגד הפועל חולון כמובן, זוכרים איך הסתיים משחק היורוליג האחרון שלו מול קבוצתו לשעבר בסקוניה, שם עם הפרובוקציה לאחד השופטים, איך זה נגמר בסוף עוד לא ברור, או איך זה ייגמר מבחינת הנהלת היורוליג. בכל מקרה, אנטוניוס קליבלנד עכשיו על הפרקט, מספר אחד בצהוב. הנה אותו הבולדווין, עם החדירה, עם המסירה לקליבלנד, סטיוארט נוגע. ניסה למכור לשופט. בדיוק, מנסה להטעות את השופט, לא הצליח. ראינו אותו? לא, לא רק אנחנו. לא, אתה יודע, אני כבר כותב את הליינאפ של התוכנית הבאה. הנה, יפה, כל היופי הזה, אבל בעניין הזה שלא כולם, הופה. הבנתי אותך, איזה יופי של מסירה, זה תמיר בלט, רק נכנס, כבר מרים לשמיים, וקליבלנד יתופף יודע. שנה שעברה קליבלנד היה על תקן המושיע של הפועל אלעד, הייתה מועמדת לירידה, וכשהוא הגיע הוא שינה את פני הדברים שם, והקבוצה יצרה רצף ניצחונות נאה לקראת הסיום, הרבה הרבה בזכותו. תשמע, לאלעד, גם השנה, אבל בעיקר השנה, גם שנה שעברה בסוף העונה, זה לא בעיה של תקציב, פשוט לא מצליחים להביא בעיקר לא ישראלים טובים. קצת זריקה מהירה של תמיר. כן. זה לא מעט. נכון, יש לו את הנטייה לעניין הזה. בינתיים אינם נכנס. קצת תקוע. ההתקפות תקועות. רוצה לקחת את קליבלנד לסל. קליבלנד מדביק לו אחת, והנה וויב. כדור בורח לו, וזה ג'ונסון. נותן לשחקן הפנוי שנותן לשחקן עוד יותר פנוי. אין עדיין שלשות. הקבוצה בכחול, הקבוצה בצהוב. יש שלוש כאלה, ובולדווין, שהולך לשתי זריקות. בוקר מתנצל. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. זקוקים להלוואה? בנקיה מציע הלוואות עד 120 אלף שקלים בהחזרים חודשיים נוחים. בנקיה. זה השעון שלך. זאת הוודקה שלך. Legend of Kremlin. Create your own legend. מהפכת המחירים של עלם. עשרות מוצרים במחירים הזולים בישראל. בהתחייבות. עלם!
את המשחק, מזמינים וורט. בולדווין מחזיר את ההפרש ל-9 אחרי ה-11-2 של הפתיחה, יורד לספסל, חסיאל ריברו נכנס. זרקיו גבוה. כן, עם וויב ב-3. ריבלנד ב-2, תמיר בלט ינהל את ההתקפות בצהוב. על חשבון די ברטולומיאו שירד לפני איזה 2 דקות, בינתיים סטיוארט מחפש נקודות ראשונות. גם לוי על הפרקט. בוקר, אינום, תולש, חודר. סוחט פאו, וויב מודה. לוקח לאלת להרבה זמן להיכנס להתקפה, אתה יודע, צריכים לעבור את קו וחצי את המגרש מהר וישר לאימן סל קל, להיכנס להתקפה מסודרת, בינתיים זה לא קורה. גם אחרי החילוף התל אביבי, נשאר הרכב גבוה למכבי, סנטימטרית בטוח, ג'יי כהן על המשבצת של סורקין, סטיוארט מתישהו יקלע אחת, בינתיים זה לא קורה. כן, הוא לא יפסיק לזרוק, אל תדע. אחד הסקוררים הגדולים של הליגה שלנו. והאיכותיים, אם יורשה לי, 0-3 מחוץ לקשת. זה המאזן שלו עד כה, עם 0 נקודות כללי. הנה כהן, גבוה ממנו בראש. ריברו פנוי, ריברו מניח. מי כמו ג'יי כהן נמצא אותך. כן, אתה יודע, לא היה... עד המסירה לא היה לג'יי כהן איזשהו יתרון גדול. יונתן לוי הלך לעזור יותר מדי. הנה ניסיון ממרחק נוסף, וגם הוא נוזל לכיוון הלא נכון של הפועל אילת, 0-6 ממרחק. אבל איבוד כדור תל אביבי נותן לאילת עם עוד כדור, והנה איבוד כדור כחול, וכשאתה קולע 6 נקודות ב8 דקות ומעלה, אתה לא מנצח משחקים. עכשיו אתה יודע מה הבעיה? מתוך השש, אני חושב 4 היו מאיבודי כדור של מכבי תל אביב. נכון. תסתכל את איבודי הכדור פה, יש 9 משותפים, זה הרבה. המון. 8 דקות של משחק. זה יותר מאיבוד לדקה, או במילים אחרות איבוד כל 2-3 פוזיישנים. בלט פנוי לחצי מרחק. כמו באימון. 19-6, נינוח, נינוח. לוי, בלט מציק לו, לוי יכול היה להסתובב ולהניח, מעדיף את אלייג'ה סטוארט, לא מוצא את הסטרוק. ודיברנו על המשחק שעבר של אילת, היו לו איזה 5-6 לשות ברבע הראשון, פעם 5-6 החטאות ברבע הזה, וזה משפיע ישירות על התוצאה. ג'יי כהן, מרגיש בנוח מול אשכנזי לעשות עליו את הפוסט-אפ, קצר, לא מגיע לכדור החוזר. אולי עכשיו, אין לנו יורו סטפ. גם זה לא נכנס. ממש שמונה, מצחקים עד צהל של אלעד. קליבלנד, תראה איך הוא רץ את המגרש! הולך אל הקו. שמע, לא זוכר הרבה רבעים בליגה שלנו שקבוצה על 6 נקודות. אל תדאג, עוד מעט תקבל עדכון. אני בטוח. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. קטרפילר, הנעליים, גו בורדלי, להשיג בגלי, רשת הנעליים של ישראל. פטישון? לך על הנטר! הנטר, אל תהיה ילד. עמנואל השקעות נדלן, הבית שלך להשקעות בפורטוגל, כוכבית 8893. מבצעים משתלמים באפליקציה ג'אודלק, שווה עצירה. עכשיו באפליקציה. כן, התוצאה נכונה, 21-6, מוזרה אך נכונה, והערנו את הדוב, ולדוב קוראים אורי סביר, הוא התעורר, הוא מעדכן מיד ששפל המועדון של הפועל אילת לנקודות ברבע 4 נגד הפועל תל אביב בעונת 19-20. אז יש לה 6. אני יכול להגיד שאותו אורי סביר, הגדול, א' סביר, בוא ניתן לרבע להסתיים ואז אני אגיד לך. כן, יש הבדל של חצי שנייה בין השעונים, מכבי תל אביב תסיים את הרבע הזה בפער אדיר, האם של 15 או אולי של יותר, קיבלת חופשי 1.5 מטר מחוץ לקשת זה קצר,
ורבע אחד העניים והחלשים של קבוצה שראינו מזמן, מסתיים לו כשאלת קולת 6 נקודות. כמו שבועיים, הפנה את תשומת ליבי ואמר לי, תשמע, היה משחק בליגה הקרואטית. הליגה הקרואטית הראשונה, קבוצה בשם זאבוק. ברבע השלישי של אותו שבוע, קלעה 0 נקודות. די. 0 מ-10 מהשדה ושבעה עיבודים. עכשיו, זה לא קבוצה סתם. קבוצה מתוך 12 קבוצות, מקום 8, כאילו נלחמת על הפלי אוף, 0 נקודות. ואגב, אצלנו זה עוד לא קרה. בוודאי, ועבוי. שני בלעת, עדכון, מה את מביאה אינפורמטיבית בין הרבעים? קודם כל, המון בלבול ודיבורים בלתי פוסקים של השחקנים על הספסל, איזה אוריה מזרחי פשוט מחליט להשתיק את כולם בבת אחת, אנחנו פשוט לא מתקשרים, וזה גורם לנו לא להוציא לפועל ולראות נורא במילים עדינות. התוכנית משחק שלנו הייתה שבהתקפה אנחנו רצים, ואם אנחנו בסט אופנס, אז לשחק את המהלך עד הסוף ולא להתייאש. כן, לא להתייאש זה חשוב, אבל צריך לסגור פה פער של 17 וצריך לקלוע יותר מ-6 נקודות ברבע. בוא נתחיל מזה. בדיוק, עם זה צריך להתחיל. צריך להתחיל את ההתקפה, לא רק שיש 8 שניות, תסתכל. כן, לפוקר יש 2 ולג'ונסון יש 4, זהו. לסטיוארט אין כלום. אז עכשיו הוא מרים בסוף שעון ומחטיא כבר זריקה מספר 5 שלו מחוץ לקשת. אבל אתה מבין שבגלל שהתחילה התקפה מאוחר, אז לבוקר היו בסך הכל 2-3 שניות על ריברו. כי אם היה יותר זמן, יכול היה אולי לקחת את עונת הבאה. כמו שהוא עושה עכשיו. שמע, משהו כמו 5 דקות, אולי 6 דקות של כדורסל ללא נקודה. להפועל אילת. חתיכת בצורת. בוקר לג'ונסון, שני היחידים שעשו פה נקודות בכחול. סטואר. דקה בתוך הרבע השני, הכדור הולך לג'ונסון, שניים עליו, ובכל זאת מסתובב, לא מדייק. פייט על הריבאונד. עכשיו סטואר כבר התייאש מלזרוק, נותן את זה לפייט. אבל אתה יודע, תסתכל על סטיוארט, למי הוא מוסר? מכבי תל אביב. גם עם 5 עיבודים. יכלה להוביל פה, אני לא יודע כבר כמה. למזלה, החבר'ה בכחול על 0-9 מחוץ לקשת. ג'ונסון, זריקה קשה, אולי ירוויח נקודות מהקף, שגם זה משהו. נקודה אולי. רק לעבור על רשימת הקבוצות בהן שיחק, אז ב-2011 לבש ירוק לבן של בוסטון סלטיקס. אחרי עונה מצא את עצמו בפיסטויה, בשקטש, קנטו, דרושה פקה, קובן, ביירן מינכן, טלקום אנקרה, גרבלין וברינדיזי בתחילת העונה הזאת. חתיכת רזומה. ומוצא את עצמו באילת. גולה בינתיים 5 מתוך 7 של הקבוצה שלו. נעשה מזה 6, טכניקה יפה. תשמע, נראה אתלט. אתה יודע, קח אותו 10 שנים אחורה. או. בטח היה שחקן סופר איכותי, ג'י כהן. הוא הולך לקו העונשין בשתי זריקות. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. נאוטיקה סייל, עכשיו בחנויות, 30% הנחה. נאוטיקה, inspired by the sea. מסעדת האצון, סטייק אמיתי אוכלים רק באצון. האצון, הבית של הבשרים. עכשיו באלדן, רכבים משומשים בליסינג פרטי, החל מ-45 שקלים ליום. אלדן. גם בתקופה זו, טוב שיש מגדל איתכם ומאחוריכם. קבל נתון, ג'יי כהן, 88% מקו העונשין העונה, שזה אחוז נהדר. Yeah. יש בקבוצה שלו 5 שחקנים עם אחוז גבוה יותר. בליגה? בליגה. די ברטולומיאו. בולדזי קולסון, תמיר בלט. בולדווין. די ברטולומיאו, בולדווין וווב. בוקר, יאללה. יש את היכולת. עד עכשיו כל הנקודות, כל העשר, שייכות לשני שחקנים. בוקר וג'ונסון, זה באלה. בתל אביב, מתעקשים לאבד כדורים. פשוט מתעקשים. צריך להסביר את זה אחרת.
זה נותן את היכולת לחבר'ה בכחול לחזור לאט לאט לעניינים. פתאום 6 נקודות, מה שהם לא עשו ברבע שלם, הם עושים עכשיו 2 דקות וחצי. עם הנקודות הללו של ג'ונסון, אני מסתכל על איגודי כדור מכבי תל אביב, 7. מתוכם איזה 4 סופר מוזרים. הנה דיבר תולומיאו חופשי. והנה ריבאונד של סטוארט, עבירה של כהן. שמע, אלעת, לאט לאט מתחילה בעיקר להאמין בעצמה. כן, אתה יודע, אתה מדבר פה על 12 נקודות ב-12 דקות וקצת, וסטיוארט עוד לא קלע סל. הוא כמה נקודות ממוצע למשחק. אלייג'ה סטיוארט מהבולטים בליגה, עם 22 בממוצע. צריך לעשות את זה בשני רבעים וחצי בערך. שוב ג'ונסון, שוב חצי מרחק, הפעם קצר. זה שהוא גם הוא התעייף, אתה יודע, אני מסתכל על שפת הגוף שלו. דיברטולומיאו מול אשכנז. בולדווין. תקוע מול פייט, בכל זאת מרים זריקה בחצי מרחק. איזה שקט נפשי. שקט נפשי זה לא משהו שהייתי מצרף למילה בולדווין, אבל הזריקה הזאת, זה הטיקט שלו. לזה התכוונתי. השקט בזריקה. הביטחון בזריקה. תרף זיס ייכנס אצל מזרחי בינתיים. האם לסטיוארט יהיו נקודות ראשונות במהלך הזה? לא ממש. בולדווין רץ עכשיו, יש לו את דיבר תולומיאו מצד ימין, צריך להחזיר לו, מחזיר לו, מחזיר לו! איזה מהלך יוצא מן הכלל, אתה לא מאמין עד שהוא לא מנטר, שהוא באמת ימחיר את הכדור הזה לתמת, אבל בולדווין זה חתיכת אתלט, חתיכת חתרן. תראו את המהלך של הערב עד עכשיו. אמרנו ביצה, אמרנו אתלטים, בולדווין. איזה יכולות של כדורסל. בסק זמן אלעת, בצדק. זוגית מתנת וואלה טורס, מתמודד ראשון, האם אתה מוכן? זה רגע של חייך. קדימה, צא לדרך. קדימה, האם הוא יעשה את זה? כמעט, מתמודד שני. והוא כמעט, שלישי. האם מישהו יזכה היום בחופשה? קבלו אותה, וואו, יואו! רביעית, קדימה. חמישי. היכנסו למתחם ישראל חזקה, גאווה ישראלית, באתר... מעדכן אותי אורי סביר ומזכיר לנו שבפברואר 2021 אותו הג'ונסון ניצח את מכבי תל אביב עם ביירן מינכן. אז הוא מכיר את היריבה, הוא מכיר את האולם, הוא אפילו יודע איך לנצח את הקבוצה הזאת, הולך עכשיו לקו לעוד שתי זריקות, אין ספק שהוא נקודת האור אולי היחידה עד עכשיו אצל אלעת. קטש יכול להיות רגוע כשהוא מסתכל על לוח התוצאות, זה 16-15 הפרש. תפקידו של המאמן זה אף פעם לא להיות רגוע, או יותר נכון לדאוג כל הזמן. תודה, הוא יחפש משהו ואנחנו יכולים לעזור לו עם שורה סטטיסטית של 7 עיבודים, נכון? כן. 14 דקות, זה הרבה מאוד, אבל... חומר מאיר, מספר 17 בצהוב על הפרקט. בעונה הזאת יש מקום גם לשחקן צעיר שכזה לקבל דקות, בטח בליגה. סורקין ל3! ניבו, כדור בורח. שנה הבאה הוא יהיה מספר 18. מה זה? הוא יהיה ב-18. אה, יפה. עומר מאיר, כן, אחד מהכישרונות כדורסל הכי גדולים, הצעירים הכי גדולים שיש לנו. יכול לשחק כמעט בכל קבוצה בארץ, כבר עכשיו. במכבי תל אביב מקבל דקות. בוקר כבר היה בהתחלה. אוי אוי, איזה ארבול יוצא לזיס. החליק לו. כן, דרך אגב, לא שבולדווין בן 5 עם המספר על הגב, אבל ניבו בן 32. כן, ניבו עם המספר. זה שאנחנו מתחילים להתעסק בזה כבר ברבע השני, אז מצבנו קשה. לא, הלכתי לבדוק, אתה יודע, אמרתי, מעניין אם יש עוד שחקן עם המספר על הגב. ניבו בן 32. כדור אצלו עכשיו, משאיר את זה ללורנזו בראון.
יופי לסורקין, אבל אליישה בריינט, אליישה סטיוארט יש לו ניטור. גם אליישה בריינט זה מישהו ששיחק בשתי הקבוצות הללו. גם באלת, גם במכבי תל אביב, שחקנה של הנדולו כבר כמה שנים, והנה קליפלנד עם החטיפה, עכשיו זה 3-2, עכשיו זה 1-2, עכשיו זה ניבו שמאבד, מה יהיה עם העיבודים האלה של מכבי תל אביב? מאיר עושה פה את הפאול. אוריה מזרחי אומר, היה פה, הייתה פה עבירה לא ממש בשביל ללכת לכדור. בכל מקרה, זריקות עונשין. השחקן המצטיין של המשחק. היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. 86, בירה הולנדית חזקה. קריספי הזה, חדש, אוסם צ'יפס, קריספי ברמות הכי פריחות. מתלבטים מה להזמין למחצית? המסעדות הכי שוות מחכות לכם עכשיו באפליקציה טנביס. שמע, אורי סביר זה הרי מפלצת, אי אפשר להתגיר אותו, אבל אני עכשיו נותן לו חתיכת אתגור ביחס למשחק הזה. מתי אי פעם בליגה שלנו או בכלל, במשך 15 דקות וחצי, רק שני שחקנים קלו עבור קבוצה? אוקיי, אתגר? כי זה מה שיש לנו עכשיו. יהיה לו קשה למצוא, כי זה לא... הוא יודע למצוא דברים חוריים יותר. רק שני שחקנים, אולי זה מופר עכשיו. לא ממש. כי הוקר וג'ונסון הם היחידים שקלעו אצל הפועל אילת. ואנחנו 15 דקות וחצי פנימה. שמע, אני הדלקתי אותו עכשיו, יש בטח לפטופים עפים אצלו בבית. אני לא יודע אם זה דבר שעוקבים אחריו. לא, וואו, אתה... יש קלעים ב... יש כל כך הרבה דברים שהוא לא עוקב, שאף אחד לא עוקב אחריהם שהוא כן. תלך תדע. הנה סורקין. בולדווין מקבל את המבט, יוצא לו שטוח, הריבונד אצל רומן. שמוסר החוצה, אני לא זוכר. מכבי תל אביב כבר עוד לא עשרה, תשעה? עשרה. עשרה. כאילו... למזלה, אין מי שיקח את המתנות. כאילו משחק ראשון של החבר'ה האלה ביחד, אני לא יודע איך להסביר. חוסר תאום וניגודים מוזרים. למזלה, היריבה ממול קולעת נקודה לדקה. הם תרגילים פה, הלו. ליריבה קוראים בוקר וג'ונסון. זה רק שניהם. רד בוקר, מתעקש. אינו, מאבד. לא, פאול. שתי זריקות. אז עכשיו... עכשיו זה הצ'אנס שלו? הצ'אנס להפר את הסדר. ותשמע, התחושה היא שזה 30 הפרש. פה שתי זריקות נמשים מוצלחות, מדבר על 11. כן, כי אתה יודע, מכבי עם כל הכבוד, למרות שגם אילת כמה עיבודים, מכבי עם 10 עיבודים נותנת מתנות, בינתיים אין מי שייקח. אילת 7. 7, בדיוק. תשמע, 16 עיבודי כדור, זה עיבוד כדור אחד כל דקה במשחק הזה. 17. מאיר. ונבחרת הנוער, לפני כן קדטים. מקבל חזרה מבולדווין. יא! יא! תראה מה מהיר פה את הקהל, הקרוס אובר הזה והשבירת קרסוליים. תגיד, אתה ראית איזה רגל יש לבחור שקצר הזה? שעושה מהיר לקורן ג'ורנו. די. אניס. זיס הולך על הקו. מכבי תל אביב מבצעת כבר... כמה? 7 עבירות. שים לב, זה עצירה. החוכמה היא... גם לדפוק את הג'אמפשוט אחר כך. נכון. כשיש לך כזה... כאלה יכולות גופניות, אתה מצליח. עמית זיס. 50% עונתי מן הקו. עוד אחד ש... שמכיר את האגודה של נימול, שחק בנוער של מכבי תל אביב. תחילת דרכו. 12 הפרש, זה כל הסיפור. אשכרה מרגיש פי 3. כן. סורקין. מחטיא. והנה עוד כדור שהולך לאיבוד. ג'ורנו עכשיו, ההפרש יכול לרדת לחד ספרתי, או ל-10. ל-10. יאללה ג'ונסון.
12 נקודות לג'ונסון, 5 ריבאונדים. אחלה ספתח, לא? אחלה. סורקין עושה את הסיבוב על זיס. זיס שולח אותו לקו, לא יכול להתמודד מול הגודל הזה. עמית זיס. כן, זה גם גודל אם הוא בפנים, אבל גם הניידות שלו, טכניקה לא רעה בכלל של סורקין. ילך להרוויח שתי זריקות מהקו. כן, שתי זריקות לרומן, 66% מן הקו, היו לו עונות מוצלחות יותר. תורם 17 נקודות בממוצע למשחק העונה על 6 ריבאונדים וחצי. קליטת עוד שני ראשונה, רכה ומדויקת. נקודות ראשונות, נקודה ראשונה, רומן סורקין הערב. שמע, גם הסקור נמוך, חצית שהוא זרה. שיש כל כך הרבה איבודי כדור, אז כמובן סקור נמוך. שתיים מדויקות בסוף. בואי ללעד, אומרת לעצמה, אם אני יורדת להפסקה ביתרון חד, בפיגור חד ספרתי, אני בעניינים. עשו להביא את ריברו. ג'ורנו, הנה החסימה עם ג'ונסון. מרים את הזריקה. יא! ברכות. שלשה ראשונה במשחק הזה להפועל אלעד. והנה ההפרש, הוא חד ספרתי. 1-11. זה מה שעושה הקבוצה בכחול מחוץ לקשת. והנה עוד איבוד כדור. הנה ג'ורנו, הלו. הנה ג'ורנו מצד ימין, סטיוארט, לא רואה אותו. יש לו יכולת קבלת החלטות נהדרת. סטיוארט. זיס. לוקח את מאייר. כמעט. מאייר מחפש למי למסור. אין לו כל כך למי. עכשיו מוצא בפינה את ווב. להרים שלשה עם יד בפנים. זה בחור. לא מסתכל בכלל ימין ושמאל. אתה יודע, לפעמים זה יתרון, אבל זה גם לא מעט חיסרון. אינו. הגיעה של סורקין או לא? מאייר. עוד אחד שלא מהסס. גם לא קולע. סורקין נדחף, סורקין נזרוק בדיקה בראשית. כן, אתה יודע, עם כל הכבוד לזריקה של מאייר ולביטחון, אז מי שהיה אחראי על זה בהתחלה זה בולדווין. הוא היה צריך לראות גם את ווב וגם את סורקין בתוך הצלם. מכבי תל אביב ביום חמישי. בחוץ, מן הסתם, נגד אנדולו אפס, ואז ככה, ביום ראשון, דרבי, תל אביבי, גדול, כאן, באחד. יומיים אחר כך היא תיארח כאן את עירוני רמת גן. שלושה ימים לאחר מכן, תשחק בארנה, מול הפועל ירושלים, יום שישי, שעת צהריים, כן, אחת, אחת וחצי, ויומיים לאחר מכן היא תיארח כאן את הפועל גליל עליון. חמישה משחקים. החל מיום חמישי הקרוב, עד ביום ראשון של אחר כך. סורקין! שמע, איזה רבע מוזר. ווב, שוב פעם לא מהסס, שוב פעם קצר, אבל ריברו שם. ריברו! יאללה, אסיף, רשמנו לו. חוזר היתרון לדו. ג'ורנו ללוי. ג'ונסון. הנה ג'ורנו. סטיוארט, חייב שלשה לקבוצה שלו. אין לו. אתה יודע כמה פעמים אין לו? כבר שש פעמים אין לו. בולדווין, יופי לסורקין. מה זה? תכף קליבלנד ייכנס, או שאולי לא. תלוי מה עושה בהתקפה הזאת הפועל אלה. ג'ורנו! ריבאונד של בולדווין. אין לו כל כך מה למהר. עוד שני, אין לו כל כך למי למסור. אז עכשיו, מאייר חופשי. הנה השלשה, מאייר! אתה מבין, זה מה שמדבר על החבר'ה האלה. יש להם ביטחון, הם לא מעניין אותם. גם במקרה הזה, ווב עמד לבד בתוך הצבע. אבל הם מסתכלים את הבד, אתה יודע מה? לפעמים טוב שכך. שלשה רביעית בסך הכל, מ-15 ניסיונות שזה לא משהו, אבל אחת מ-12 זה פחות טוב. איזו מחצית. נוראית של אלייג'ה סטיוארט, מחצית נוראית של הפועל אלעד, היא מגרדת 24 נקודות. מחצית שנייה, כבר בתנועה, 14 הפרש לטובת מכבי תל אביב. אני רוצה לתקן טעות שלי.
אם אפשר, לגבי ג'וש ניבו, הוא בן 26, סתם נתתי לו 32. אז תודה לאהרון גואטה ולאלף נון. יש לכם איזה עניין, גם עידו גור ביום שישי החליט שהור בן 29. כן, אבל הוא טעה באיזה 20 שנה. אני ב-6 בסך הכל. אז אני מתנצל ותודה למתקנים. תרף נהיה עם שני לעדכון, כי יש עוד 5 שניות להתקפה של מכבי תל אביב. דיבר טולומאו לריברו, כדרור אחד, נסירה לקליבלנד, זה סוף שעון, קליבלנד בזמן! עושה את השתיים, שני, אנחנו איתם. אז התחיל כמובן במכבי תל אביב, שאומרים ההגנתית, עשו עבודה טובה, בעיקר על הסקוררים של אלת, מדברים על אלייג'ה סטוארט וסקר רנדום, שסיימו ביחד עם שתי נקודות. התקפית, קצת מרגישים שוויתרו ברבע השני, צריך להחזיר את הקצב ואת השקט שהפגינו לאורך אירופה במחצית הראשונה. באלת, התקפית, לא מרגישים שעשו יותר מדי, כמובן שההגנה של מכבי מקשה, אבל עדיין חייבים למצוא את הדרך הגנתית, הרגישו שהיה שיפור, עדיין מאפשרים למכבי תל אביב לרוץ. מטרה במחצית השנייה היא להרים את האינטנסיביות בשני צידי המגרש. סך הכל גיל, בבחינת קהל, 3,500 איש ואישה, כמו שאתה אוהב להגיד. כן, תודה. בינתיים קליבלנד דואג פה להרים את המצב רוח של ה... ברכה לי צעקה תוך כדי הדיווח של שני. של הקהל. תקשיב, זה קליבלנד... ג'ונסון, כן. עוד מעט ניגע בג'ונסון, אבל... מכבי תל אביב חייבת לרוץ בשביל להכניס לעניינים שחקנים כמו קליבלנד. חייבת לרוץ. אז הנה גם אלת יודעת לרוץ ועושה נקודות ככה במתפרצת. עם בוקר, אז המגמה של ג'ונסון את בוקר מבחינת אלת נמשכת גם בזו השנייה. ג'ונסון עם 14, בוקר כבר עם 8. דיבר טולומאו, למי? לריברו! אדר פאר טוען שג'ונסון לקח לו גם את היד ולא רק את הכדור. 23, ג'ונסון, עברה שנייה. קבל את אנטוניוס קליבלנד. שמע, זה חתיכת רחפן. פורח בהתקפה, בהתקפות המתפרצות הוא פשוט פורח. ואגב, ראינו את זה כבר בשנה שעברה. בן 29, אוניברסיטת סאוט איסט מיזורי. דרך הג'י ליג, הגיע לדלאס מבריקס. אטלנטה הוקס בעונת 2017-18, שוב בדלאס, ואז באוסטרליה, באילת. הציל אותם ירידה. קולה עבור מכבי תל אביב מתחילת העונה. 16 זה ההפרש, שתי דקות בתוך הרבע, קצת לחץ, שנשבר לו על ידי אנום. אבל דיבר טולומאו עורב יפה לכדור וחוטף. כן, אתה יודע, אנחנו רואים עכשיו את אנום מדבר עם זיס. אז קודם כל, המרחק, זה נכון היה לנסות ולהכניס את הכדור פנימה לזיס. הבעיה שהמרחק היה גדול מדי, הכדור היה קשתי מדי, זה יותר מדי בשביל... או יותר נכון, זה מתנה עבור שחקנים כמו דיבר טולומאו. פלט, מסירה רעה לתוך שטח עם יותר מדי עדיין כחולות. עוד התערבות של זיס, תשים לב, הרבה מאוד מהלכים הגנתיים טובים של אלעד, זיס מעורב. באמת. והרבה מהלכים טובים התקפיים של אלעד, ג'ונסון מעורב, כמו עכשיו. יאללה. שמע, האיש שחקן. הוא שחקן. תשמע, אתה דיברת על הרזומה שלו, הוא לא היה בקבוצות של ילדים. כן? מאוד מאוד בטוח, זריקה, רכה. יש לו יד טובה. משהו שמשחק עד עכשיו כמובן. כן. אחלה ג'ונסון, באמת, מחזיק לבד את הקבוצה שלו, יש לו חצי מהנקודות שלה. נזכור, משחק ראשון, אתה יודע, בליגה שלנו. לא פשוט להתאקלם מהר, קליבלנד כבר מעוקלם. בסוף אנחנו נסתכל על עמודה אחת בולטת ונראה שלשה אחת בלבד לאלת. ג'ורנו. ב-23 דקות, ואתה לא מנצח משחקים עם שלשה אחת בעידן המודרני. סטיוארט עוד בלי נקודות. עוד בלי נקודות בכלל, ועם 0-6 מחוץ לקשת, רק לבד. הוא לבד. פסק זמן של הטלוויזיה, הפרש של 14, גדל לו ל-16 בשלב הזה.
קליבלנד. מתפרצת, שלשה, ידיים טובות. דנק. כן. כניסה יפה, שלשה. תשמע, אני אמשיך וטען ששחקנים, למרות שזה כביכול סתם משחק. זה לא סתם משחק, למרות שההפרש פה הוא 16 נקודות. הנה יש לו אופציה לסטיוארט לעשות נקודות ראשונות. אבל גם, גם במשחקים כאלה, שחקנים כמו קליבלנד, שראינו שבמשחקי יורוליג האחרונים כמעט ולא משחקים, יכולים לקבל ביטחון, וזה יכול לעזור להם גם במסגרת האירופית. כך היה לאורך השנים. של המשחק, היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. לבנות את עצמך, זה משהו שמתחיל מבפני. דנונה פרו. עכשיו באלדן, רכבים משומשים בליסינג פרטי, החל מ-45 שקלים ליום. אלדן. סייל מטורף בלי קופר, קונים ב-500 שקלים ומשלמים רק 200. לי קופר. תתכוננו לים של טעם. סטארקיס לנצ'בוקס, לאכול טעים ומאוזן, גם כשאין זמן. ברכות, לאלייג'ה סטיוארט, נקודה ראשונה. זה לא פעם ראשונה שהוא מתקשה מול הקבוצות הגדולות. מזכיר לנו אורי סביר שפול ירושלים התמקדה פה במשחק ביניהן, אז הוא קלה 5 נקודות בלבד עם 0 מ-8 מהשדה. זה מאוד מזכיר את מה שקורה הערב. אתה יודע, עצרת אותו, עשית צעד גדול לעבר ניצחון, למרות ששוב, אנחנו מסתכלים על הלוח, זה רק 13 הפרש עם ים של זמן לשחק. נכון, אז קודם כל, אני כן, סטיוארט הגיע לפה עם המון המון ציפיות, השקיעו בו המון המון כסף, הוא פה מההתחלה, זה לא שהוא הגיע תוך כדי המצב כאילוץ כזה או אחר. וכן, אמרת נכון, הקבוצות הגדולות בוחות כמובן להתרכז, מכיוון להתרכז בו ולנסות לעצור אותו, ברוב המקרים גם להצליח. כדור אצלו לא שיחק בקבוצות גדולות עד שהגיע לאילת, אתה יודע, היה בפינלנד, היה בברוצלב הפולנית, בקלוז' הרומנית, בעונה שעברה בנפולי, זה לא הרעיות היבשת, אבל כדורסל הוא יודע, גם יודע לשחק. בלאט, מקבל את המבט, שם את השלשה, מזרחי משתגע שם על הספסל של אילת. מה מייצר בלאט עד עכשיו? 5 נקודות עם 3 אסיסטים. ג'ק כהן תכף ייכנס אצל קטש. 2, סטיוארט. מרים בכל זאת, ראית שזה עקום, שזה יצא לו מהיד. אתה יודע, משחק מול קליבלנד, שומר הכי טוב של מכבי תל אביב. 0 מ-7 מחוץ לקשת, בצד השני בלאט עם 2 שלשות, back to back. זה כבר 19 הפרש. ומת אחרי הלוח חטיפה עכשיו, תמיר בלאט. וויב יורד, ג'ק כהן נכנס. הנה תמיר בלאט מתעורר לאיזה 2 דקות, זאת השלושה השנייה. לפניה, כמו שאמרת, הייתה עוד אחת. פתאום הוא פנוש? מה זה פתאום? חוסר תשומת לב, תראה את אשכנזי מסתכל על בוקר ואומר לו, הלו, אתה לא רואה טלוויזיה? כן, האיש קולע. זה בדיוק. קולע, וגם טווח לא מאיים עליו יותר מדי. מטר, 2 מחוץ לקשת. מרים. עוד אחד שמרים 7 פעמים ולא קולע. סטיוארט, ממרחק, כן? בוקר. אשכנזי חוסה, מתגלגל, הכדור לא יכול להיכנס פנימה אליו, הידיים הטובות של קליבלנד מזכות אותו בכדור, ו... גם בנקודות. מה, בוקר פשוט לא בעניינים. אז קודם כל ראית את השלשה שראינו של בלאט, שהוא איבד אותו ופה מאבד כדור, ולא יורד להגנה אחרי שנפל, וזה עולה ל... סטיוארט, מחוץ לקשת. כי הוא פשוט זרק פחות זיקות. אתה לא מדבר על הבחור הזה בקבולה. לא, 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 אני על הבחור שזרק מקודם בהפסקה בין הרבעים. 21 הפרש. מעניין לאן המשחק הזה הולך. הוא יכול להתפתח ל-40, יכול להצטמצם קצת. אנחנו איתך שני לעדכון. אתם חייבים ללחוץ את הטרף הכדור על הקלעים של מכבי תל אביב, ואומר אוריה מזרחי, אי אפשר לתת להם טווח כזה גדול, מיוחד עולה תמיר בלאט שיורה מטר מהקשת בהתקפה, מבקש לחזור לקצב ולרווח ולהזיז את הכדור כמה שיותר. תודה, בינתיים ההתעקשות של סטיוארט השתלמה לו איכשהו. זו עבירה של תמיר בלאט על בוקר, מסוג העבירות האלה שעוצרות, מתפרצות, מה שנקרא. הרבה מאוד בלאט בדקות האחרונות, שאני בלאט, אמיר בלאט. כן? שעות, עבירות, דיווחים. מכיר אופן.
גריל פה עוד שתיים קשות, כמו שאמרת, סטיוארט. אבל אתה רואה שהוא גם מקבל את קליבלנד. הוא ממש רצה את הנקודות, הוא רצה. קיבל. הראל, שיר את זה לג'ונסון, מול בלאט, גבוה ממנו בחצי מטר. הלך הזמן, הלו. לא, לא, הוא יודע שיש לו עוד שתי שניות. עכשיו הוא צריך לזרוק. היי, היי. כן, ניסה, ראה את בלאט עליו, אומר פה טעות שלי, רואה את בלאט עליו על קו העונשין, אומר אני אפנה לו את הגב, נתחיל להתגלגל פנימה. אמיר בלאט עם דיפלקשן קטן, עוצר את ההתקפה הזאת. 38 נקודות לאילת, 4 דקות לסיום הרבע השלישי. קליבלנד! וואו, הוא מרגיש חם ברבע הזה. זה תרגיל עבור קליבלנד, אנחנו רואים אותו מדי פעם כשהוא משחק. גם ביורוליג, זה תרגיל שהוא בעצם צריך לקחת תוך כדי תנועת השחקן שלו לטבעת, אבל הוא מרגיש כל כך טוב, 16 נקודות, 3 שניות. זה 16 נקודות, אבל הבן אדם לא החתים משום טווח. לא אחת, לא שתיים, לא שלוש. 3-3-3, לסיום רבע מספר 3, 3 שניות על סוף ה-30. סוף ה-24. 30 זה המספר על הגב של סטיוארט. עכשיו חטיפה, עכשיו זה 4 מול 2, בוקר בוחר את זה. הראל! סוף סוף נקודות בצבע, סוף סוף מגיעים ל-40 נקודות הקבוצה האורחת אחרי 27 דקות. לוי ייכנס אצל מזרחי, זה בצד הכחול, בצד הצהוב, בלאט נותן כדור נהדר! קליבלנד נועץ. 18 נקודות לקליבלנד עם שפע משפע מהשדה. לא רע. מה, לפעמים שחקן צריך את המשחק הזה, המשחק האחד הזה, לקבל ביטחון, להרגיש את הקהל, להרגיש את הקבוצה עובדת בשבילו, בשביל להתרומם. הנה פדרמן, את מנקו, את בראון, על אזרחי שלושתם. קודם כל, גם הוא צריך את זה, ותשמע, בעומס הזה של מכבי תל אביב, כשיש הרבה משחקים ולא מעט פצועים, מכבי תל אביב שמחה לקבל עוד שחקן בכושר שיכול לעזור לה. בשתי המסגרות אגב. בוודאי. עד עכשיו אי אפשר להתעלם מהביט שבחדר התל אביבי והאכזבה סביב היכולת של קליבלנד. ציפו ממנו ליותר. אולי זה משחק הנני כאן. של אנטוניוס. הנה הכדור אצלו. שוב מרים זריקה. הפתעה הראשונה שלנו כל הטווחים. ניבו בין ה-26. על הכדור החוזר. הנה בלאט, לא בין ה-45. נימה לכהן, כדרור אחד קצר. בוקר עכשיו. נימה ללוי, גדול וחזק מהאיש שלו, צריך לקחת אותו לסל, מעדיף את בוקר. לא זריקות. תשמע, בוקר כבר בשנה שעבר ראינו, אתה יודע, טכניקת הזריקה שלו, הוא קופץ קדימה, זה מזמין הרבה מאוד עבירות, אבל אחוזי הקליעה שלו מחוץ לקשת, עוד לפני המשחק הזה, היו פחות מ-30%. כן, בוקר שחקן של 14 נקודות וחצי, אבל עם 26% ממרחק. Let's go! מצטיין של המשחק. היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. טימברלנד סייל, עכשיו בחנויות ובאתר, 30% הנחה. טימברלנד, built for the bold. BMW בדגמי 2024, עכשיו באולמות התצוגה. טמבור, הצבע של ישראל. Freshness is back. דאבמן חוזר לתחושת רעננות יומיומית. יורד לספסל אלייג'ה סטיוארט עם 5 נקודות, עם 0-8 מחוץ לקשת. אתה יודע, אם הוא קולע פה 30%, קבוצה שלו בעניינים במשחק הזה. חד וחלק. לא סתם אמרתי 30%, כי הוא קולע כמעט 40% העונה ממרחק, אז רק 30, ואנחנו מדברים פה על הפרש חד ספרתי סביר. פתאום אנחנו כבר ב-19, 105 שניות לסיום הרבע. הנה לוי,
לא מהם על הסל לוי, עכשיו אולי מקבל את ג'יי כהן, מעדיף את אשכנזי, יפה מאוד, חותך לשטח ריק. יפה מאוד, אתה יודע, זה אחת ההתקפות היפות של אלת. גם זיהו את יונתן לוי עם שחקן נמוך, הוא חותך, הוא מקבל את ג'יי כהן, ישר הוא מרים את הראש, חיתוך לאייפוס, אשכנזי עם סל. כן. מאיר, הולכים לניבו, מיסמאץ'. סירה לא מספיק טובה, ועוד איבוד כדור של מכבי תל אביב, אשכנזי שם פנוי, אבל יש לשם במעבר, חוץ. הנה מהר. אין לו את הפיניש, אשכנזי אל הכדור החוזר. הנה אשכנזי, מחפש את לוי בתוך הצבע. גם לפני 30 שנה היה אשכנזי חפש את לוי בצבע. אופה. אתה שתיים, זה מוב של אבא. האבא זה לא נכנס לצבע, האבא זה מכמה... האבא זה אייפוס, זה הסמנית הקטלנית מהאייפוס. אנחנו מדברים על אבא שלו שהיה יותר גבוה ממנו, שתי מטרים, עדיין יותר גבוה ממנו, שני מטרים ומשהו. שחקנה בעיקר של הפועל רמת גן, של סוף שנות ה-80. האבא של אשכנזי והאבא של יהודה לוי גם שיחקו ביחד בגבעתיים. נכון. יובל יותר צעיר ממנו, מיהודה, אבל השניים ידעו ימים יפים. גם באולם הזה, האולם הזה היה האולם הביתי של הפועל רמת גן. תקופה מסוימת. יד אליהו, הוא משחקים כאן, משחקים ביתיים, עם שלושת הסטיבים, והוויקטור מוסקוביץ'ים והאור גורנים של העולם, עם שמחה ריגר על הקווים בין היתר, וצפיק אשר. היו ימים. בימים ההם שהכיסאות בהיכל היו אדומים וממפח, ממתכת כזאת קשיחה. ספר לנו על זה. איזה קור היה לשבת פה בחורף. וספסל המכניסים גם היה ספסל. תשמע, זה 14 הפרש שיכול היה להיות חד ספרתי עם טיפ טיפה יותר ריכוז מחוץ לקשת של אלת. ותסתכל לי מי אלת משחקת. פועל אלת. על 1-18 מחוץ לקשת. אתה אומר, וזה רק 14. וזה רק 14. זאת אומרת, אם הם קולים אחוז גרוע של 5-18, הם מובילים. מובילים. לא פחות. ג'יי כהן, פייד אווי ג'אמפ שאט, ושוב, רק 14. במילים אחרות, תוצאת הרבע השלישי, שוויון? שוויון. כמובן שלא ל... נו? בוקר. לבוקר, כן, סליחה. וממשיכה עם ההרכב הזה, ההרכב הזה משחק יפה, ההרכב הזה צמצם את ההפרש. כן. האם מוטרדים על מי מהספסלים? אנחנו איתך, שני. האמת שלא מוטרדים. קודם כל, אוריה מזרחי באמת משבח את השחקנים על דקות טובות, בעיקר הגנתית, על האגרסיביות בהגנה שחייבת להימשך. הוא אומר להם, אל תחכו לרגע האחרון בכל מהלך של מכבי תל אביב, תנסו לשלוח ידיים לחטיפה. עכשיו צריך להתחיל באותן אנרגיות, תשתמשו חכם בפאולים, בהתקפה, שחקו חכם, תמשיכו לחלוק את הכדור. כן, תודה. גיוני לגמרי. אוריה מזרחי הוא בן 36, שיחק בהפועל אילת לפני עשור. היה עוזר מאמן בשנים האחרונות, כולל העוזר של עוד קטש, כשאימן שם בתקופה שאימן. רציתי להגיד לך, התקפה האחרונה, כמה זמן ייקח עד שהכדור הגיע פנימה לג'יי כהן וסורקין, בסוף הוא הגיע. 17 הפרש. כדור לוי. אינו, חודר, עד ג'יי כהן עם החסימה, ועכשיו הזדמנות למתפרצת של הצהובים עם יתרון מספרי, כבר אין כל כך יתרון, אבל יש שחקן פנוי לשלוש, קוראים לו עומר מאיר, ומרים, הוא מחתיק. לוי, עכשיו מתפרצת בצד השני, שוב שלושה במעבר, יאללה. מסוג הזריקות שאתה אומר, מה אתה עושה יופי של זריקה? קייל פייט, בניגוד למה שאומר הקרוב פה, 25 נקודות, בין 25, בניו מקסיקו סטייט. סורקין מתחת לסל, מניח עוד שתיים. רומן סורקין של היום, זה רומן סורקין שקט יחסית. שקט יחסית, זה 6 נקודות בסך הכל.
ג'יי כהן. נדחף שם. סוחט פאול שני קבוצתי של אלעד כבר ברבע הזה. דיברנו על הלוז הצפוף של מכבי תל אביב, ואלעד היא מארחת בעוד שבוע את עירוני קריית אתא. שתבוא לעשות בלגן גם באולם בגין. אתה יודע, חלק מהבעיות של אלעד זה לא רק שהיא מפסידה יותר מדי, או מנצחת מעט מדי, כן. שני ניצחונות בלבד, כן. אלא שגם הרבה מאוד מההפסדים שלה היא, אתה יודע, לקבוצות שמתמודדות איתה, היא מפסידה בבית. ואתה יודע, היום קבוצות באות, אתה מקבל את קריית, אתה אומר, בוא נה, יש לי פה הזדמנות לנצח קבוצת צמרת. ממש. הנם, לשלוש. או, פתאום שתי שלשות ככה באיזה שתי דקות מבחינת הפועל אלעד, זה נחמד, אבל אולי קצת מאוחר מדי, 3-20. סורקי. פשוט אין דופת ליבו טולומאו. כהן, נימה גבוה לגבוה, והגבוה עושה נקודות. מהלך יפה כמובן, ג'יי כהן, זאת הסיבה שהוא משחק. המשחק המאוד מרווח של מכבי תל אביב, עם גבוה שיודע למסור ולמצוא את החוסר התאמה, כמו שראינו עכשיו, סורקין עם שחקן נמוך יותר. שבע דקות לסיום המשחק, פייט. נשאיר את הכדור כחול. 3,200 וקצת צופים בהיכל בשעת ערב מוקדמת, יספיקו בטח אוהדי מכבי תל אביב להגיע הביתה לראות את משחק הכדורגל שיחל לו ב8:30 בסמי עופר. אנחנו כבר עמוק בתוך הרבע האחרון עם אינום יופי לבוקר, כבר היה בסל אבל מעדיף שלשה פנויה, וזה עידו אריאל, וזו שלשה שלישית בשלוש דקות ברבע הזה, וואלה. שוב חזרנו לאותו 14 הפרש. קליבלנד. לא משתלט על הכדור הזה, ג'יי כהן. מה, אני רוצה להגיד לך, זה לא יומן, זה 14 הפרש. באמת, זה לא יומן. לא זוכר משחק עם כזה הפרש יחסית נמוך. שמרגיש? שמרגיש כפול. ממש. וחצי. לא יומן. מרגיש 30, אתה יודע, כבר איזה רבע שעה מרגיש 30. הנה שניים המהלכים של אלעד, פה תנועה יפה עם השלשה הזאת של אינום, ופה חיתוך על הקו, מסירה לעוד שלשה של אלעד של אראל. ועדיין 4-22, אנחנו מדברים על 18%, כשכולנו יודעים שאחוז טוב מחוץ לקשת הוא סביב ה-40, מעל 40 זה כבר יוצא דופן לטובה. שני, אנחנו נתקע איתך לעדכון קצר. אוריה חורש, אוריה מזרחי, סליחה, מדבר, השחקנים אומר, יש לנו זמן לשחק, אנחנו חייבים מהלכים מהירים ויעילים. בהתקפה תנצלו את המסמשים ותחפשו את ג'וואן ג'ונסון בתוך הצבע. תודה, בינתיים ההפרש יורד לו ל-12. מה זה 12 ב-6 דקות? לא בשמיים. רק 12 הפרש. בלאט. חצי התקפה מקפיץ, לא קרה פה עוד כלום. עכשיו פיק אנד רול עם ריברו שנסחף קצת, אבל הוא פנוי מתחת לסל. קליבלנד ל-3, לא טוב. ריבאונד סטיוארט. אתה יודע, ראית את ריברו נסחף, אבל יורד למטה כמעט לבד. וקליבלנד לא מסתכל עליו. אינום קצר, קצר. דרון מספרי, כן, קליבלנד, שני כדרורים לריברו, אדוארד. כשהוא מרים את הראש אז הוא יכול, הוא יודע למסור. יופי של מסירה. אדוארד, ריברו. שקט לחסיאל. אבל מגיע ל-10 נקודות. ריברו מקו העונשין, לא משהו. לא משהו, זה 58%, וראינו עכשיו למה. ועדיין אנחנו באותן 14 נקודות הפרש
מהמחצית, וזה יורד ל-12. רבע האחרון טוב של אלעד. אתה יודע, מתקיפים את הטבעת, עושים את השלשות, אבל... זה התחיל בסוף רבע שלישי. כן, איפה זה היה במחצית הראשונה? סורקין, שניים עליו. צעדים. מצד אחד נדחף, מצד שני היסס קצת במסירה. כן, אתה יודע, קיבל שם עזרה מקו הבסיס, הייתה שם עוד עזרה יפה על קו הבסיס של הגארד, אבל אין ספק שנדחף. גור, 20 עיבודי כדור למכבי תל אביב. ראינו את זה כבר מהרבע הראשון. 20? זה מספר של שני משחקים. בוקר חצי מרחק, אתה מבין? כל ההחטאות האלה היו יכולות להכניס את מכבי תל אביב ללחץ אם הן היו נכנסות. הזריקות הללו. אבל מכבי עדיין בדו ספרתי נינוח, כשאנחנו בתוך 5 הדקות האחרונות של ההתמודדות קליבלנד לסורקין, מפה זה קל, בדרך כלל. שתי זריקות לסורקין. היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. מוסיפים מוצרים כחול לבן גם בשופרסל אונליין. מזמינים היום, מקבלים מחר. הפועל או מכבי, אל תצא קרח מכאן ומכאן. על פסים של תוקפי, למניעה וטיפול בשיער דלי. ALG משלמת תביעות הכי מהר בישראל. כבר 10 שנים ברציפות. פטישון? לך על הנטר. הנטר. אל תהיה ילד. תגיד, 14 הפרש כבר אמרנו היום. אז 14. לא פעם ראשונה. סטיוארט. היית פה, הראל, מנסה לחזור בשביל להביא את תמיר בלאט על סטיוארט, רק מייר כל כך חזק. ג'ונסון מוציא איזשהו ארבו לא אופייני, בלאט ממהר. הנה ריברו. כן, בפעם שנייה שבוקר מקבל עליו שחקן גבוה, זה היה סורקין, עכשיו זה ריברו, ומכבי תל אביב מוסרת פנימה ובצדק. מול מאיר, לוקח אותו עד הטבעת בקלות, אבל שוב, כל הקטנות האלה שולחות החוצה, בסופו של דבר ייגמר הזמן, וההפסד יהיה בדו ספרתי. יפ. סטוארט של היום, 7 נקודות, 2 מ-14 מהשדה, 0 מ-8 מחוץ לקשת, לא משהו. לא משהו. מדייק מקו העונשין, לפחות את זה עושה סטוארט. שחקן של 77% מן הקו עונתי. לפחות הערב הוא על 5 מ-5. על 6 מ-6 מהטווח הזה. 4 דקות לסוף. בלאט. מאייר. נותן את הקרוס לקליבלנד, לא זורק, מעדיף את סורקין, שמשאיר לו אנדוף מוזר כזה. שאוניקו, שאוניקו. כן, שאוניקו. מאייר, הופה. כל פעם שאתה מבקש אני זז. תודה, מוסר לו את הכדור, שתי שניות. עוד איבוד כדור לאוסף, אבל גור. לא, יש השקעה עוד איבוד כדור. תשמע. לא אופייני, לא למכבי תל אביב, בכלל לא אופייני לקבוצה בשלב הזה של העונה. לאבד כל כך הרבה כדורים. לוי, פנימה, החוצה, בוקר. זריקה קשה. מה זה קשה? מה, מה קרה לבוקר? לא יאומן. פשוט לא אותו שחקן שהתרגלנו בשנה שעברה. השנה שעברה היה מהגארדים הבולטים בליגה. ריברו, מחטיא לאב. הנה בוקר. 14, אמרנו? אמרנו 16 פעמים. סטוארט. שניים עליו. בוקר. אינו, מקפיץ את האיש שלו, יצר 2. אמרנו בסוף, ייגמר הזמן, זה מה שיקרה בסוף. סורקין, הנה בלאט. עבירה של לוי, עבירה שאין לתת. זריקות. מי השחקן המצטיין של המשחק? ייכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. מיטב, חיסכון פנסיוני, השקעות ומסחר בבורסה. מיטב, a world of opportunities. חום הגל, הבחירה של בעלי המקצוע. חום הגל!
יש! פעם ישראל עוברת לאלקטרה אינברטר. אינברטר! ביטוח רכב, צחי בקטנה. פשוט תשבו בוובי, ובשתי דקות תקבלו עד 10 הצעות לביטוח הרכב. וובי. לא רוצה להגיד לכם מה ההפרש, תנחשו לבד. וואה, לפי! מוריד ל-11 עם שלושה. ברבע הזה, דברים הולכים יפה, נכנסים וזה, אתה יודע, הנה בלאט מכתיר בצד השני, כי בזמן לא אמרנו 14 הפרש. בזמן לא אמרנו שלושה בלאט. כן, שלישית שלו כבר. רק במחצית השנייה, אינו, שתיים רחוק. נפתחו הזה, הצ'קלות. על זה נאמר את המשפט הקלאסי בין השתי מילים. עכשיו באים. עכשיו באים. הנה עוד דיבוד כדור. סטואר, רץ קדימה. ארבעה מול שניים. מאיר מציק לסטואר. מציק לו. אבל פלאטה חודף. וסורקין עם אדם. מציק לו יפה, מאיר לחץ על הכדור, לא הולך אחורה, שהכדור חוצה את קו החצית בגלל שהוא עדיין עליו, וזה היה ברור שמתישהו סטיוארט יאבד את הכדור, אכן איבד, תמיר בלאט עם עוד אסיסט, סורקין עם האר. דקה 52 לסיום, כמו שאומרים במחוזותינו, זהות המנצחת מתחילה להתבהר. ייכנסו למתחם ישראל חזק. יהודה לוי. He's in the house. חזק. כן. יפה במים, יפה. כן, כן. יפה במים. בחור יפה באמת, מוטי אברהם. 14 הפרש. אברהם. הבמאי שלנו, ירון קוקי בחר על העריכה של המשדר הזה, שיסתיים לו בעוד, בחינת כדורסל, בעוד 100 שניות מעכשיו. כמה הפרש? אתה תגיד. עזוב, אל תגיד. בוקר, מול ריברו, מתעקש, מכריח, מסתבך. כדור אלת. כדור ביניים, אבל החץ כחול. כדור, כן. שנייה. פועל אלת שפתחה את המשחק הזה עם 6 נקודות ברבע הראשון. מייצרת, ככל שהמשחק הזה מתקדם, יותר נקודות ויותר איכויות, אבל המשחק הזה קרוב לקיצו. סטואר, איזה צ'אמפשוט יש לסטואר. אבל היום... אחוזי קליעה, כן. לא משהו לכתוב עליו לשום מקום. קוטג'. אז זה קוטג'. קוטג' עם מעט אחוזים. 2-15 מהשדה, ריברו! שתי זריקות. עבירה לפני הצעדים. יונתן לוי, 2-8. עושה גם בחבל מודיעין. מקום שריברו מעולם לא היה בו. גם לא יהיה בו. אני גם לא חושב שלמטרת ביקור. אולי יעבור בו? גם לא יעבור בו. חלי, הוא קובני. בדרך לארנה, לא? לא נוסעים. אבל מודיע, רק אם יש איזה מגה פקק ב-443. בדיוק, תראו מאיפה. נראה שלט אבל. מגיע לדאבל פיגר, זה ריברו במשחק הזה. דאבל פיגר זה נאה. 16 זה ההפרש, 16 נקודות גם לריברו. כן, הרבה דקות ללא ווילט בולדווין למשל. אנחנו יודעים שקולסון, מנקו ובראון בכלל לא נרשמו ולא התלבשו. מכבי תל אביב תנצח את המשחק הזה בעוד דקה בדיוק. סטואר. דיברנו על היכולת של האיש הזה לנטר. כן, אמרת, יש לו ג'אמפ. ג'אמפ פשוט יפה. גבוה. יש יפה ויש גבוה. ויש סורקין. סורקין! גם מנטר. מה זה מנטר? נתר ונועץ, אז ראינו נעיצה כפר נעיצה. לוי, מתחת לסל, מוציא החוצה להראל, לשלוש, שם אותה הראל. שלושה שנייה? שנייה רק ברבע הזה, כי ברבע הראשון שני שלישי לא קלו בכלל.
13 הפרש, אתה יודע, מחמיא איכשהו להפועל אלעד, אבל מה אפשר לעשות עם מחמאות? לא יותר מדי. יהיה פה חתיכת דרבי ביום ראשון, חוגים המקורבים לרוכשי הכרטיסים טוענים שכבר אין להשיג כרטיס. עד כדי כך, בלאק, אין לו את זה, סטואר, אולי ילכו אלעד לכדור אחרון, לא בטוח. זהו. כן, את המחצית השנייה פה אלעד מנצחת. היא פתחה אותה מינוס 14, מסיימת את המשחק במינוס 13, אבל רבע ראשון מחפיר. בסופו של דבר קובע את הטון, ובהמשך המשחק, והתוצאה הסופית היא 90, מכבי תל אביב.